טילים. לצערנו אנחנו חיים במציאות שבה יש אפשרות לאירוע של ירי טילים. לשמחתנו יש לנו מערכות התראה והגנה טובות והנחיות מדויקות לשמירה על עצמנו. כאשר מתבצע ירי טילים, נשמעת אזעקת התראה עולה ויורדת. עליכם לעבור למרחב מוגן בתוך 60 שניות. אם אתם בחוץ, ייכנסו למבנה הקרוב. אם אין מבנה קרוב, שכבו על הקרקע והגנו על הראש בעזרת הידיים. אם אתם בתוך בניין, ייכנסו למרחב המוגן הקיים בו. ממד, מרחב מוגן קומתי, מקלט, חדר מדרגות פנימי, או חדר מוגן פנימי. אם אתם בחדר פנימי, שבו מתחת לקו החלונות. לא משנה באיזה חלל תהיו, הקפידו לסגור את הדלת ואת החלונות. כעת אתם בטוחים, הישארו במרחב המוגן למשך 10 דקות.